שלום רב לכולם, אנחנו ניתן קצת דיבורים של אמונה היום בנושא של הצדיק, איך הצדיק בעצם משפיע על כל חיי המשפחה שלי, על האישה, על הילדים, איך זה קשור, מאיפה הראית מהתורה. אז ספר במדבר, פרשת נשוא, תורה מביאה פסוק, איש איש כי תסתה אשתו, רש"י שמה כותב, אם אתה מעכב מתנות הכהן, חייך שתצטרך לבוא אצלו להביא לו את הסוטה. זאת אומרת, שאם אתה עכשיו מעכב את הצדקות שלך לכהן, את המעשרות שלך לכהן, לא נותן את מה שאתה צריך לתת לצדיק, זאת אומרת, במילים אחרות לא מקשיב לו, אז אתה תצטרך לבוא עם אשתך בתור שיהיה לך רוח קינה עליה, שחס שלום תבגוד בך, תבוא לכהן בשביל לבדוק שהיא באמת לא בגדה בך. זאת אומרת, אנחנו רואים פה קשר ישיר בין הכהן לאישה. זאת אומרת, בין הצדיק, שבעצם הכהן זה הצדיק, לאישה. זאת אומרת, יש השפעה, איך שאני מתייחס לצדיק, ככה זה משפיע על חיי המשפחה שלי, על האישה שלי. שאני לא אחשוב, שאדם לא יחשוב, שאם עכשיו הוא מזזה בדברים של צדיק, וזהו, הוא פגע בצדיק וזהו. לא, זה לא ככה. צדיק כתוב איש אשר רוח בו. הוא קשור, יש צדיקים שקשורים גם בנשמות. יש צדיקים, צדיקים יסוד העולם שבאמת קשורים בנשמות, זה דברים מאוד גדולים. לא פשוט, אדם צריך לא לשום את דברי הצדיק ימין ושמאל. לא לשום את דברי הרב שלך ימין ושמאל. וגם רואים את זה בחוש, שהאדם לא מקשיב לצדיק, לא מקשיב לרבי נחמן, לא מקשיב לעצות שלו, אז השלום בית שלו מתקלקל. רבנו אמר להיות בשמחה, האדם בא הביתה בלי חיוך, בלי לא שמח, אז אשתו לא, ישר היא בדינים, היא מצמצמת אותו, יש דינים בבית. הוא לא יכול לסבול את זה שבעל בא בלי שמחה. אדם, רבי נחמן אמר לא להעיר, לא להעיר. שעדי זה, אתה מהיר, אז אתה מעלה את הרע של הבן אדם, רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן. האדם בא הבית ומתחיל להעיר לילדים, מתחיל להעיר לאשתו, מתחיל להעיר לה כל מיני הערות בעין, כמה עשית ככה, למה עשית ככה, כל הערה זה סדק בקיר, סדק בתקרה, עד שכל התקרה נופלת. אז זה הנקודה שהאדם מקשיב לצדיק, במילא אם הוא מקשיב לצדיק אז יהיה לו שלום בית ואשתו לא תסתכל במקומות אחרים. הכל מתחיל איך שאדם צריך לדעת שהצדיק, יש צדיקים שהם קשורים בנשמות. היה רבי מאייבשיץ, רבי יונתן מאייבשיץ, הוא אמר פעם שכל נשמות, כל נשמות ישראל, הן נמצאות בפרשת האזינו. אז היה תלמיד ששמע את זה. ואמר, מה? כל נשמות ישראל, השורש שלהם בפרשת האזינו? אז זה מוגזם מדי, זה לא נכון, אז כל התורה היא לא אמת, וכך הוא יצא לתרבות רע, התלמיד הזה. אחרי כמה זמן, רבי נתן אייבשיץ פגש את התלמיד הזה. שממש ירד מהדרך. אמר לו, מה, למה ככה נפלת וזה, מה קרה? אמר לו, בוא אני אגיד לך למה. למה נפלתי מהדרך? כי אתם הרבנים מגזימים. אתם לא מדברים אמת. כך הוא אמר לו. אמר לו, למה אתה אומר ככה? אתה אמרת פעם בשיחה שכל שמות ישראל הם קשורים בפרשת האזינו. כל שמות ישראל קשורים בפרשת האזינו. איך יכול להיות שכל שמות ישראל בפרשה אחת? איפה זה? אמר לו, נכון, אני אמרתי את זה, ואני עדיין אומר את זה, ואמר, אני אגיד לך איפה אתה רמוז שם, בפרשת האזינו. אמר לו, קוראים לך קידור, נכון? קידור, כתוב באזינו, קידור תהפוכות המה. קידור תהפוכות המה. ואתה באמת הפכפך, והטבע שלך הוא הפכפך. אז הוא באמת גם הוכיח לו, שבאמת הצדיק הוא יודע איך לתקן את שורש הנשמות. שרבי נחמן אמר, אני יודע לתקן את שורש הנשמות, הסקתי, הגעתי להשגה, שאני יודע לתקן את שורש הנשמות שבתורה שבכתב. אחר כך הוא הגיע להשגה יותר גבוהה, שאמר, אני יודע לתקן את שורש הנשמות ישראל
בתורה שבעל פה. זאת אומרת, הצדיק, הוא יכול לתקן אותך בשורש. לכן צריך לבוא לצדיק, להתחבר לצדיק, כי הוא יכול לתקן אותך בשורש. לכן צריך ממש כל דיבור של הצדיק, להקשיב לצדיק, להתקשר לצדיק לפני כל מצווה. ממש להיות תמים, תמים. מה שהוא אמר, בלי חוכמות, בלי חוכמות. להשליך את כל החוכמות. בתמימות, מה שהוא אמר, אני עושה, אמר להגיד תיקון הכלל, אמר תיקון הכלל, אמר לעשות שעה התבודדות, אני עושה שעה התבודדות, כי שעה התבודדות זה יום כיפורים. זה יום כיפורים שלך כל יום. אתה יכול לזכות שיהיה לך כל יום יום כיפורים. שעה התבודדות זה כל יום יש לך יום כיפורים. אתה עושה תשובה בשעה התבודדות, יש לך יום כיפורים. העבירות נהפכים לזכויות. יש דבר עצום זה. יש דבר עצום זה, נותנים לך מתנה. מתנה הכי גדולה זה רק השעה התבודדות, זה רק לעשות התבודדות, זה עצות. ולכן אומר לך, אתה עושה התבודדות, הוא הבטיח על זה שלא תראה פני גיהנום, לא תראה פני גיהנום, הוא הבטיח על זה. הבטחות כאלה גדולות. לכן אדם לא, הוא צריך לדעת שהצדיק יש לו חיבור עם נשמות, הנשמה של אשתך, עם הנשמה של הילדים שלך. אז כשאתה סוטה מהצדיק, אז במילא, האישה סוטה והכל סוטה מהכיוון שלו. אתה צריך ממש לדעת שאני... זה מה שרשי פה אומר, אם אתה מעקם מתנות הכהן, חייך שתצטרך לבוא אצלו להביא לו את הסוטה. שזה... אין, אדם צריך לדעת את המעלה של הצדיק, את ההתחברות של הצדיק, להקשיב לעצות לצדיק. הרבה לא אמר לא להעיר לאישה. אני לא מעיר, לא מעיר, לא מעיר. אמר לא להעיר, לא להעיר. זה הצבא של רבי נחמן, לא להעיר. מה אתה מעיר? רבי נחמן אמר, לא, להיות בשמחה. אתה כנס לבית בשמחה, תהיה בשמחה. תרחק מעצבות. תעשה הכל, להתרחק מעצבות. הכל, עצבות זה סטרחה, השם שונא את העצבות. השם שונא את העצבות. רבי נחמן אמר, לא לרדוף את עצמך. מה זה רדיפה עצמית? רדיפה עצמית זה שאתה, הוא אומר, לא, אני, חבל, לא אכלתי לעשות יותר טוב, אני. הרדיפה עצמית זה בדיוק ההפך מהתשובה. התשובה זה אני אפס, אני לא יכול בלי השם. זה מצוין, זה ענבה. אתה ישר מתחבר לשם. זאת אומרת, כשאדם עושה עבירה, והוא עושה תשובה, אז הוא ישר מתחבר עם השם. ישר מתחבר עם השם, הוא אומר, אני אפס, אני לא יכול בלי השם. הוא מגיע לענבה, הוא מתחבר עם השם. אבל מה זה רדיפה עצמית? רדיפה עצמית זה בדיוק ההפך מהתשובה. ההפך מהתשובה, רדיפה עצמית, שפשוט אני אומר, אני יכלתי אני לעשות יותר. כאילו, למה לא עשיתי יותר לבד, בלי השם? אז כל זה כפירה, זה שיא הגאווה להגיד, יכלתי לעשות יותר לבד בלי השם. וזה כל זה חוכמות, שיכלתי לעשות יותר, זה כל זה. והיצר הרוק רוצה את העצמות אחרי העבירה, לכן רבי נחמן צריך להקשיב לצדיק, שאומר לנו, אין, לא לרדוף את עצמך. מחפץ בעצמך נקודות טובות, ולעשות תשובה, וממש להקשיב לעצות בפשיטות, ממש בפשיטות. זה מה שכתוב, שאדם צריך לשאוף להיות תלמיד, לא לשאוף להיות רב, לשאוף להיות תלמיד טוב של הצדיק, במילא אתה תעלה ותתקדם. שאיך רות אמרה לנעמי, המוות יפריד נפשנו. המוות יפריד נפשנו, אני רוצה להיות יהודיה ואני לא אעזוב אותך, והמוות יפריד נפשנו. ככה אדם צריך להיות עם הצדיק, ככה אדם צריך להיות עם הרב, ככה אדם צריך להיות, אין, המוות יפריד נפשנו, לא לעזוב, ממש, לעשות כל הכוחות, כל דיבור של הצדיק אמר, עם כל הכוחות, עם כל המרץ, וכל דיבור של הצדיק, לברר אותו, וללכת את זה, להשיג את המטרות שלך, לברר את המטרות שלך, וככה להתקדם, ככה להתקרב לצדיק, בעזרת השם, שלא נחשוב עכשיו אני לא מקיים דברים של הצדיק וזהו. לא, חביבי, יש לך כל מיני, נפתח לך כל מיני חשבונות אחרים. עם אשתך, עם הילדים, זה יפגע בך, אני צריך לדעת, כי הקשר שלך עם הצדיק, צריך תמיד לחזק את הקשר עם הצדיק, תמיד ש... מה שצריך, רבי נחמן אמר שהתקשרות לצדיק, היא מאוד חשובה, והתקשרות הצדיק זה כאשר אתה לומד את התורה של הצדיק, נותן צדקה לצדיק ועושה תשובה, עושה התבודדות, מתוודה.
זה התקשרות לצדיק. אבל צריך לחפש איך אני כן מתחבר לצדיק, איך אני נוסע לאומן, איך אני זוכר לדחוף את כל העניין הזה של, של רבי נחמן, לתת את הכישרון לצדיק. יש לך כישרון, תן אותו לצדיק. תעשה הכל, כי כתוב בתורה, מאמינו בהשם ומשה עבדו, שזה השלמות האמונה, שמאמינים בהשם ומשה עבדו. שמאמינים, מאמינים בצדיק, מאמינים בשם, כי השם הוא מלך, יש לו שרים, יש לו מי שעושה את העבודה, אין ביניהם תחרות. צריך להתחבר, מי שזכה, ככה רבי נחמן כותב סיפור מעשיר, צריך להתחבר לאלה שכן זכו, לאלה שכן התייגעו כל החיים. נזכה בזאת השם, להתקרב לצדיק, ונזכה באמת לשלום בית אמיתי, אמן כן יהי רצון.